שלום לכם ילדים יקרים למחיתנו וליעקב. שמעתי מכם את דרישת שלום, אז חשבתי שיושי יושב בבית ומדבר, וגם את חי על הנחמדה. ובמיוחד שמענו את הדיבור של יעקב וגם את השירים ביידיש, זה היה נפלא. ואני מקווה שעוד ניפגש אצלנו בארץ ישראל ונדבר פה אל פה, לא על ידי סרט. אצלנו עכשיו יושבים אורחים נכבדים, משפחת אלדדי, והם מוסרים לכם דרישת שלום. אני מברך אתכם ולהתראות בקרוב אצלנו מאבא. שלום לכם ילדים יקרים, עכשיו מדברת האמא שלכם. אני מאוד מרוצה, זה כל כך יפה, שמח אצלנו בבית, כל השלוש המחתנת מדברים ושוחחים וצוחקים בלי סוף. שמחה כזו עוד לא היה אצלנו. והתקליטים, מה שאנחנו שמענו, היינו מרוצים, ובסוף ששמענו את יוסף, בכינו גם אבא וגם אמא. ונקווה שעוד נתראה בחיים, בארץ ישראל, ולדרשת שלום לכל השכנים ושכנות, ולמחית ולכולם. שלום לכם. עכשיו אני רוצה למסור דרשת שלום לכל המשפחה לוולטר עם כל המשפחה. שלום לך אחי היקר יוסף, אחותי אירין, ג'ון והמחיתן. בהזדמנות זו אני רוצה למסור לכם כמה מילים. אולי המנגינות לא כל כך היו מוצלחות, כי היו פה הרבה אורחים והיה בלגן גדול. אבל בפעם הבאה אני מקווה שהמנגינות יהיו יותר מוצלחות. כששמעתי את הדיבור שלך בטייפ ריקורדר, היה לי נדמה שאתה יושב בבית ומדבר את זה. אין דבר, עוד נתראה, אני מקווה בכך. שלום מאחיכם בני, וידש לכולם. אלצי, אלדה, גמצה משפוחה, גריסחך, מדנמן. כהן, מדה גמצה משפוחה, נרדנג דו פדשי נמתון וסס מגשק. אין אלן, איך דנק את נוח בזנטק נטוב וזה שיין, זאת מחוב גינם ברשיין, אם תשמע לשיין, נגיד את זה. טנטה דורה, אבל שזה לנג נשגרים לפני יגון, נשגרים גריסה, נחה גבולת זה נחויכת מבקר זן אין ישראל. טנטה דורה. די מחית נשווסטה, יד רדך צניה, איך ירגי ומגיטים די קרל מוזות מגיעים עבד השף, גדעין כרס. זאת אומרת, אנשולדק יש צווית מול לזם בעצם. שלום לכולם. יש רדך שמען תאירה תוכתה איירים. שתאירה תוכתה איירים וסחתום את בנקר אתם גדנקר דה. יוכל בזה לך גיטה בריא ובצזה גיטה בלבוסטה. זאת אומרת, כבונש פורגשתה לזן הזה גיטה בלבוסטה. אין צווי יושקלה. שרב תומת, אז הספרידן, הדקורס ודמם זנה. אין ידר ולך סכן את החבר אופן דשב דצל, אז מדי קנטם שזה שיין אותו זו פרחת, וזה דבסת הסמן, אז עדית בלבוס דבסתה. נרדנג בזה השי, נחקיש דופן דוות, נסור בן גליקך ממן הקנדה. גבקש! מוטי! יאסי, גבקש יאסי! קצה! יעץ רדך צה יעקב, ירדנג דר זר שי ודשיין את הקליטים, שגבין הזוי פיין וארטיסט, כן אין עצוך נשגלית אותך בזה שיינם מחית, אין משפוחה. יושי, שחקן, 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 שחק
No. Take it up, take it up. What else did I say? יוסי, עכשיו אני רוצה למסור לכם את הטיולים איפה שאנחנו עשינו עם האמא ועם את השניים מחתנתס. ביום ראשון אנחנו יצאנו וראינו את כל חיפה. היינו למטה בעיר וראינו את המערה של אליהו הנובי, ואחר כך עלינו על הר הכרמל, ביקרנו את גן הפרסי, זה היה יפה מאוד, וגם נכנסנו בפנים לשם איפה שהקבר, ואחר כך עלינו למעלה וראינו להר הכרמל, והיינו בגן האם בפנרמה, ונכנסנו אחר כך לבלע, שם שתינו קפה, נחנו קצת והלכנו לראות את האחוזה, וזה היה ביום ראשון. ביום שני אנחנו יצאנו לנצרת, היינו בנצרת, שם ראינו את כל העתיקות ואת השוק הישן בנצרת, גמרנו את זה ונסענו לטבריה. באנו לטבריה, לקחנו טקסי ונסענו וראינו את הקבר של רמב״ם, ואחר כך את הקבר של רב מאיר בלנס, והמשכנו הלאה ובאנו לדגניה. ביקרנו את בית גורדון, את הטנק הזה, את ההיסטורי מזמן המלחמה, ונכנסנו לקיבוצים, למסדה ולעין הקרה, וגם לאפיקים. היינו, ראינו שם את הבית חרושת של דיקטים, ובפנים בכלל כל הקיבוץ. ואחר כך נכנסנו לאשדות יעקב. שם אנחנו לנו, ראינו טוב את המשק מסביב, זה היה יפה מאוד, זה היה עשה רושם גדול עליהם, גם את המחתנסת שלנו וגם את המחתנסת השנייה, את שנינו, היה עשה רושם גדול עליהם. שם אנחנו לנו, ומחרת בבוקר קמנו ונסענו בחזרה לטבריה. מטבריה לקחנו טקסי והגענו לצפת. אנחנו באנו לצפת, לקחנו מורה דרך, אני גם כן לא מכיר טוב את כל הסביבה, והלכנו וראינו את כל הבתי כנסת העתיקות שם, ואת עיר עתיקה, וגם את העיר של הערבים שהם עזבו, ולאבר כנען למעלה, ומה היה לו הזדמנות יוצאת מהכלל, ואז היה גם אוטו עם תיירים. אז אני ניגשתי למדריך של האוטו והוא הסכים לקחת אותנו, הוא נסע בדיוק לחיפה. אז בדרך, כל הדרך, תאר לך, היה מדריך טוב והוא הסביר באנגלית שהם הכל הבינו. אז נכנסנו למירון, ראינו את שמה, ובדרך ראינו את כל הגליל. אתה מכיר את הגליל, יושי, זה יפה מאוד. וראינו את כל הגליל, ואחר כך נכנסנו לאקו. טיילנו בכל אקו, אקו העתיקה ובמסגד ובבית הסוהר שם, ואני אומר לך שזה עשה רושם, אני אומר לך שהם מבסוטים מאוד, כן, ולא עייפים, אני אגיד לך, פשוט מאוד, אני טייבתי ועם כמה שהם הולכים, אז זה לא מעייף אותם, כן, ויש לנו תכנית עכשיו, כמעט שמחר בבוקר, אז יוצאים לירושלים, לראות את סביבות ירושלים, ושם אנחנו נהיה יומיים, ומירושלים אנחנו נוסעים לחיפה, לא, תסלח לי, לתל אביב, לראות את מסביב תל אביב, שם, ויכול להיות שאנחנו נגיע עד לבאר שבע. כן, כן, כן. ונו, זה בדרך כלל הכל, אתה יודע. סליחה. אנחנו היינו גם בנתניה, אז ביקרנו את קריית סאונס. אז שם, תתאר לך, באנו וראינו את חסקל עם הבן של מדרייזלן, עם הבן שלו שמואל עם המשפחה, ושם זה כל המשפחה, כמעט כל המשפחה, הקוזינים שלכם, וכן, ושם זה יפה מאוד, הם חיים, אני אומר לך, שמואל הוא שם המנג'ר של הבנייה, הוא עושה, כן. אנחנו ראינו שם כל מיני דברים שם, איפה שהרבי גר, שם אני אומר לך, זה פלץ ארמון גדול מאוד ויפה, ושם בנו גם בשביל מושב סקיינים, שם יושבים הרבה עשירים,
מקנדה, מאמריקה, באופן מיוחד בנו בשבילם ויליות. ואם חיים, אני חושב שהם עושים פה חיים יותר טובים מה שבאמריקה. והבן של, הבן של חנה, הבן של חנה זה הבנצ'יק הזה יפה, מטליים בפיילך. כשאנחנו ניגשנו, אז המחתנס שלנו רצה לתת לה את היד, אז הוא לא רצה לתת לה את היד. עוד היא נתה ועולה לו. נו, בדרך כלל זה הכל. ומה שאני לא הספקתי להגיד לכם, אז אני אכתוב לכם במכתב. שלום ותהיו בריאים ולהתראות. שלום לכם, יוסי ואיירן. דרך אגב, אני אלמלך אלדדי, בטח שאתם מכירים אותנו טוב מאוד, היות ועמוס, הבן שלי, הוא בעל המכונה, כלומר הוא מקליט את, את כל השיחות האלו במכונה שלו, ולכן אני מנצל גם כן את ההזדמנות שאנחנו משתתפים גם כן בתו המסיבה, ואני מוסר לכם דרישת שלום לבבית, ממני, מאשתי עדה, מבני עמוס ויואף וכל המשפחה וכל המסובים אשר יושבים מסביב. עכשיו אני אתן לך רשימה של כל המסובים. ראשית כל מר צבי פודלוצקי, האבא והיוזם של של ההקלטה. בית אמא שלך, חנה פודלוצקי, שתיים. שלוש, בני הקטן, אשר קופץ כמו שפן. עכשיו המחותנת, האמא שלכם, גברת בייזר, בלייזר, והמחותנת מספר שתיים, ברימברג. ברימברג. היא אישה די נחמדה, היא די שמחה, היא מבינה על ה... היא מבינה על הקריצת עין. עכשיו, אשר אוהבת לרקוד, עכשיו יש אשתי עדה, וקלתי תרצה, את עמוס בטח אמרתי. ולכן יש עוד... משפחת הופמן, זאת אומרת אדון הופמן, רב שלוימה הופמן, אשתו פייל הופמן, וביתם השחורחורת, הנחמורת, חיה הופמן. דרך אגב, באותו המסיבה, אתה שומע, יוס, אתה לא תאמין, שרק נכנסתי את הידיעה שלי יש רוח של ריקודים, אני אוהב לרקוד קצת, ולכן רקדתי עם האמא, זאת אומרת... איירן. איירן, עם האמא שלך. רקדנו... צ'ה צ'ה צ'ה. אני מקווה... כן, ועם המחותנת השנייה, היא באה בחשבון שעוד נרקוד איתה. על כל פנים... אפשר להגיד שהאבא היה היוזם של כל המסיבה הזאת שהצליח לאסוף את כל האנשים ואת המכונאי הראשי עמוס, ואני מקווה שהתקליט הזה יצליח. שלום יוסי, דור את שלוימה פינגב ים, יצ בואי ניח נקירתך עם רחוב ת'צווי זה בצד. Nun paar deine Eltern, es hat mich sehr ganz gut gefreut, da Mama sie weggefahren und hat sich gesegnet. Nur eine Sache ist gewesen bisher, finde ich. Wenn da Mama zurückgekommen hat, hat die Mama sich gebraucht mitzubringen nach Portier von der Kassene, ach so, der wünschen dem richtigen Maseltov. Aber ich wünschte dem guten Maseltov, ich soll sagen, als bisher. Jetzt, und da hat er gemacht, dieselbe Hassene, wo sie gewesen in Amerika, hat sich geweilt, ist aufgewinnt, eine lange Zeit, sie gewinnt ganz scheine Gäste, vorgebreitet, all Ding, mit Blumen, also wie ein Hassene da vorkommen.
Jetzt haben wir gewartet, bis die Mama zurückkommen. Wir sollen sich mit ihr freuen. Und wir sollen hören, die Sachen, die sie alles dort gesehen, die sie mitgemacht haben. Also, man hat gewartet darauf. Als die Mama gekommen, hat sich mit ihr gefreut. Eine lange Zeit später hat man gewartet, bis sie gekommen, da macht eines zu. Und da macht eines ist auch gekommen. Und ist gefahren, mit geritten, mit gegangen, mit gestanden, hat gesehen, soll sein, alles im besten Ordnung. Da macht eines die gewinnt bei mir etliche Mut. Ich weiß nicht, ob ich sie gut aufgenommen, ob ich sie schlecht aufgenommen. Ich glaube, was sie gewesen als Beseder. Fine, jetzt, Joshi, hat mich noch mehr gefreut, wenn deine Eltern an mich geführt, zu das Chave in Kirat Chaim, und hat vorgeleint, die Taschmu, wo es dort geworden gerät, sie auf der Hassene, sie nicht auf der Hassene, aber dort in Amerika. Aber es hat mich noch mehr gefreut, wie ich gehört von da Schwuge, als solche scheine Sachen. Nur, du kannst sich erlauben, ein junger Mann mit einem jungen Gedanken, welches erkennt, etwas Besseres zusammenstellen, also ja so klappen, also wie man sagt, 100%. Aber mir sind doch in erster Ruhe, weiß doch geht, als der Hitz, ich sehe groß, hackt sie ein bisschen, aber wir lassen sich nicht finden. Wir kämpfen mit ihr, aber wir kennen nicht, dass ich das zusammenstelle, was da Schwager hat zusammengestellt. Farbus, weil er hat andere Gedanken, er hat andere Dankes, aber es hat mir sehr scheinbar gefallen. Jetzt, liebe Joschel, bete ich dich, als es das Alte begeben, deine Frau, da ganze Spuche dort, in da Mechitten, in dort deine Freund, dass du das alles begeben, was ich rede du auf Jiddisch, weil ich keine Wort nicht reden. Jetzt, liebe Joshua, habe ich mir vorgestellt, als der Schrabenzimmer a pure Werte, das, was ich hab zu dir tummet gerät, bei dir in daheim du, in die Stieb, als die Zukunft, ist da noch in der Welt. Nicht bloß du in Erzes Ruhe, weil die bist noch, so ich tue mit, ein junger Mensch, die kannst noch machen, ein gut Leben in der Welt, aber die hast vergessen und den Mauern. Die gedenkst und dem gut nicht, aber es ist nicht so. Ein Mensch mit einem Mensch kommt sich zusammen. Ein Dank ist mehr wert wie ein Präsent. Ein Präsent kann man sich kaufen, aber ein Dank kann man sich nicht kaufen. Nur, aber ich hoffe, als die West das alles nicht vergessen, muss ich rätselte. Nur, jetzt ist es so, Joshua. Warte einen Moment. Jetzt, Joshua, ist es so. Sitze ich du bei uns in der Stieb mit meiner Frau, mit der jungen Tochter, mit Chaya, was du kennst. In der größten Tochter, Manu, ist sehr groß geworden. In sie lernt sich sehr gut. In sie sitzt bei der Bücher. In du jetzt sitze ich mit der Mama, mit der Martinistu. Und mit der Mama, mit den Taten. Und mit noch Menschen. Ich will gesagt, nicht du mehr reden, weil ich nicht brauche zu reden, eine halbe Nacht. Aber ich danke dir von dem allem, aber die sollst nicht vergessen. Die sollst schreiben, nicht kein Grieß, nur die sollst schreiben zu mir einen Brief. Für die alle gute Sachen, was ich von dir gewissen. Aber der Zukunft ist nur von dir in der Welt. In der Welt ist es ein Leben. Also eine gute Nacht. Ich grüße dich, dein Frau, dein Mechitten, mit deinen Schwuges Bekannten dort nach ihm. A gute Nacht, Joshua. Goodbye. Sag, jetzt sind das kein Treten, Mann, warb zu dir auch kaputt wette. Hallo, Vater, haben wir schon mal, man hat Bär auf mein Tederbär. Nein, never mind, ich hab's gerade an der Zeit.
שלום יוסי ואיירן. טליה. אני רוצה למסור לכם דרישת שלום. רוצה גם איירן להגיד לך שיש לך אימא מתוקה מאוד, נחמדה, היא ביקרה אצלנו. גם הבנות שלי אמרות שהם לא פגשו עוד אישה כזו כמו אימא של איירן. אנחנו שמענו את במשפחה, אצל משפחה בקריית חיים, את, איך אומרים, הסרט, מה שהקלטתי באמריקה אצל לוינסון, כן, וזה היה יפה מאוד, נהנינו מאוד, ושמענו את כל השירים והכל מה שהגיס, האח של איירן, איך הוא סידר את זה יפה מאוד. הייתה לנו הרגשה שיושבים באיזשהו קולנוע, באופרה, ושומעים דבר יפה מאוד. אמא של איירן מכירה כבר כל כך טוב את הקריה שהיא באה מהבית שלכם לבד עליי הביתה, ואמא דאגה מאוד, היא לא ידעה איפה ללכת לחפש אותה. אמא שלך? והיא חזרה לבד הביתה, שלמה ובריאה, והכל היה בסדר. שומרים על המחתי נסתמאות, הולכים איתה ומראים לה, ואימא מבשלת דברים טובים, ומתנהגת עליה כל כך יפה וטוב, ואנחנו באמת שמחים מאוד, גם המחתי נסתה השנייה, היא סימפטית מאוד, והיא יודעת לרקוד, והיא ביקרה במקומות, ואם נהנים... זה רק חבל שהם עוזבים כל כך מהר. אנחנו, יהיה לנו משמם, כל ערב נפגישים מתי שהם פה, מתי שהם בדרך לא יכולים. ובאמת יש לנו שמח, יש לנו הרגשה שאנחנו... רק חבל שאתם לא איתנו ביחד, אבל נקווה שאתם תבואו. שלום, תהיו בריאים, דרישת שלום לכל המשפחת בלאזר וגם לג'ו, ג'ו. היא ניצחה את מיכאל טל ואת בוטוויני. ושחמט היא ניצחה. אנחנו כל כך הרבה שמענו על ג'ו, שיש לנו הרגשה שאנחנו מכירים אותו הרבה זמן. ובאמת היינו רוצים ושמחים לראות אותו ולדבר איתו. תמסור לו. בשמי ובכל המשפחה שלנו, שאנחנו בכולם שיושבים פה אצלכם בבית. הוא שמע את זה בעצמו. שון, דרישת שלום מהבעלי, הוא דיבר פה, ממני, מחיילה וגם מציפורה. יש לה מחר בחינה מכימיה. והיא מתכוננת ואין לה זמן לבוא, אז היא ביקשה שאני אמסור דרישת שלום ליוסי ואיירן. שלום, לילה טוב. ויש לה פגישה עם דני. שלום לך, ג'ון היקר. אני מודה לך מאוד מאוד בעד הכדורסל ששלחת לי. הוא באמת טוב, ואפילו מדי טוב. כולם, כל החברים שלי מקנאים בי שיש לי כדור כזה, אבל בכל זאת אני מקבל אותם. Tell them how you love me here, or I should go home.